שלום חברים, בינו פרק של אופן דרנורמית, ואנחנו בסרטון חדש של איפה אנחנו בעצם? המקום הזה זה השרת שבו אני ועוד המון יוטוברים פרסמנו לפני כמה ימים, ואני הולך עכשיו לגלות לכם את הסוד של מה עומד מאחורי הדבר. אוקיי, אז הרבה מכם ניחשו, כל הכבוד לכם. זה הולך להיות כנס מיינקראפט בסינמה סיטי, בשיתוף עם הפרלמנטום. ותנו לי רק להסביר לכם מה הולך להיות שם, חוץ ממני, אוקיי? אם אתם באים רק בשבילי, אז כל הכבוד לכם, אבל אם אתם רוצים עוד סיבות להגיע, אז אני אתן לכם עכשיו המון. דבר ראשון, יש הרבה 20ים בתאריך של לא סתם, זה לא סיבה. אבל בנכון, סתכלו על זה. 22, זה 20 הפוך, 2020. לא קשה לזכור את התאריך, אז זה לא יהיה תירוץ לכם לא להגיע. לא, עכשיו בוא באמת, בוא נדבר על מה הולך להיות בכנס הזה. אז בכנס הזה הולך להיות הפנים של מיינקראפט, אוקיי? אתם יכולים שם להסתובב בדוכנים שהולכים להיות, עם כל מיני מוצרים מגניבים של מיינקראפט. יש שם מרץ' חדש של הפרלמנטום, אני לא אגלה לכם מה זה, אבל אתם תראו את זה כשתגיעו לשם. אגב, אם לא ציימתי, לכנס קוראים קראפט סיטי, אוקיי? זה פה די בגדול. מאוד הולך להיות בכנס הזה, הולך להיות מתחם VR, מציאות מדומה, שבו תוכלו לשחק מיינקראפט. אני הולך להיות שם, אז אתם תוכלו למצוא אותי שם, משחק ב-VR, בחינו שחקתי VR, וזה הולך להיות הזדמנות מצוינת בשבילי לנסות, ועוד עם מיינקראפט, איזה משחק. אגב, יש פה קצת אנשים, ביום שהודענו על זה, איפה מפוצץ, הגענו פה לאיזה 100 אנשים ביחד. בקיצור, בוא נמשיך, מה עוד יש שם, אוקיי? יש עוד דברים. יש שם עמדות משחק שבו תוכלו לשחק מיינקראפט, אוקיי? וכמה מחשבים שיפוזרו שם, תוכלו בהם להסתובב ולשחק. מן הסתם הולך להיות מופע מרכזי, שבו יש שם כל מיני הרצאות, בכל מיני סוג של סדנאות על מיינקראפט, אוקיי? אני לא רוצה לעשות יותר מדי ספוילרים, אני רוצה שיהיה לכם מה לראות כשתגיעו לשם. הולך להיות מדהים, אוקיי? הולך להיות שם פעילויות שאתם תוכלו להשתתף בהם, במופע המרכזי. ומן הסתם, הכי חשוב, הולך להיות שם פאנל של הפרלמנטום, עם, לא יודע אם כולם, אבל הרבה מאוד מחברי הפרלמנטום הולכים להיות שם. אז אם אתם רוצים לבואו לראות אותנו ולהשתתף, אז אתם יכולים להגיע. הנה פה אתם יכולים לראות במפה גם, הנה עמדות ה-VR שלנו, עמדות משחק שם. אוקיי, כל הכבוד לכל מי שפיינח למה זה היה השרת הזה, אוקיי? אתם באמת בלשים. בכל מקרה, אני חושב שעברתי על כל מה שלהיות בכנס, מן הסתם הולך להיות שם עוד כל מיני דברים קטנים, שכנראה פספסתי, אבל זה כנס די גדול. אם אתם רוצים לבוא לראות אותי או את שאר חברי הפרלמנטום, או יוטוברים אחרים שהם לא של הפרלמנטום, אתם מוזמנים לבוא. אני מצפה לכם שם, אני רוצה לראות אתכם, אני רוצה שתראו עם החולצה של טובוף, שאני יודע שהרבה מכם יש להם. אני כנראה יבוא גם עם חולצה כזאת מגניבה. וזהו, זה הסרטון, סתם רציתי להראות לכם את זה. סליחה שפשוט הלכתי הרבה קדימה באחורה פה בלי טעם. אבל הנה, אתם עכשיו יודעים מה זה אומר. כנס קראפט סיטי ב-20/2/2020. לא אמרתי איפה זה. אוקיי, זה בסינמה סיטי, ראשון לציון, יתחיל משעה 4. אז כמו שאמרתי, אני מצפה לראות את כולכם. שוב, סינמה סיטי, ראשון לציון, ה-20/2/2020 בשעה 4, מתחיל הכנס. אני מצפה לראות את כולכם שם. וזה הכל. סרטון של הפרלמנטום, הוא לא עלה היום, אבל הוא יעלה מחר במקום. אז לא, זה לא במקום הפרלמנטום, זה בנוסף לפרלמנטום. וזהו, תודה שצפיתם. יאללה, מקווה לראות אתכם בכנס. יאללה, ביי.